תוך פחות משעה יצאתי מהחדר ואני בלי סרטן, זה מדהים. שמי ציפי מזר, אובחנתי בסרטן השד. סוג הטיפול שפוצע לי זה כירורגיה, ניתוח, ואני החלטתי שזה לא הטיפול שאני רוצה. אז אני הגעתי לשיטה הזאת של ההקפאה דרך חברה שסיפרה לי על זה, ומצא חן בעיניי, הבנתי שלא חותכים, ואהבתי את הרעיון. תוך כדי הפרוצדורה לא כאב לי שום דבר, אפילו זה עבר לי מהר. אחד מהסיבות שרציתי לעשות את הטיפול של קריו זה הבנתי שאין צלקת וצורת השד נשמרת, וזה מרגיש שזה נכון, פחות פולשני. הלוואי שנשים אחרות יגיעו לדרך הטיפול הזה, כאשר אפשר דרך הקריו באמת לנמק את הגידול, והלוואי.